חברים, תשימו בלייקים לפני שאנחנו מתחילים. יאללה, תשימו לייקים, לייק. שמתם? מצוין. יאללה בלגן. חברים. בעוד כמה ימים יהיה איבנט. כן. אנחנו הולכים לשחק במשחק שמפורסם כל הזמן. מוכנים? הוא גם ביוטיוב, הוא גם ברובלוקס, וגם זה בסטיל הברנרוט, כן, זה המשחק. זה המשחק הכי אהוב על כולם. זה משחק כל כך כיפי. אני כל כך ממליץ לאנשים לשחק בזה. אז תשחקו בזמן שאני משחק. יאללה, שחקו. כל כך כיף המשחק הזה. אומר לך, יש דברים מטורפים. יש דברים מטורפים. תגידו לנו, לא, יש דברים מטורפים. הנה. יש לי נבניק של בן אדם הביא לי והוא 15 מיליון, לא אכפת לי, אבל לבק ומה לבק קשור? גרוע בטירוף. נפלתי. לא משנה, בוא נעלה. אני כל כך מהיר. בוא נעשה אותנו לא מהירים. נפשי, בהרבה יותר טוב. מה שיש לנו בקומה, מה שיש לנו פה, זה טארם, משהו שמביא ביליון לשנייה. כן, כמו שאתם רואים, אני בריבפט האחרון. אתם לא מאמינים איך זה להיות בריבפט האחרון, זה מטורף. אז משם נראה לכם. אומר באמת. בוא נשדרג. בוא ניקח את הכסף. תשימו לייקים וסאבים עכשיו. אני רוצה לראות סאבים ולייקים. בלי זה אנחנו לא יכולים לקדם עם הערוץ שלנו. אומר. בן אדם הזה רוצה ממני, כתוב לו מה? אפשר לכתוב. אתם יודעים את זה? אני יכול להיות בגלל האיבנט. הלו, בקורי. אתה יודע שהמשחק הזה כל כך כיף? אני ממליץ לך לשחק פה במקום לעמוד. יאללה, בוא נשחק. קודם. גם לייק. טוב, יאללה, למה לייקים? כמה. וואו. מלא. אוף. לא ראיתי אותו. הלו, יאללה, נו, עושה. לא.
אכן קלמן מת. בפעם הקודמת שלא עשיתי סרטון, לא מתיתי. קושי מתיתי. קוש. איך? יש לי עכשיו איך? תגידו לי בתגובות, איך? ואיך אני מת? כל העולם יודע את זה. בגלל שאני אינטרנט. כתוב פה בי. טוב, הוא כבר אומר. הוא בריבלפט השני, וטוב. אני בריבלפט האחרון. איך זה יכול להיות? זה גם ככה מטורף. אוכתי. ומי שרוצה ששבע, שישים לייק. יש לי 67 במקורי. תשימו לייקים אם אתם... וגם מסייבים אם אתם רוצים 67. תשימו, למה אתם מחכים? למה? שימו עכשיו. שיט, נתתי נמות. יאללה, ביי ביי גל. דרקון. גם צונאמי. בכלל לא טוב. צונאמי ודרקון זה בכלל לא טוב. הבנתם? צונאמי נו, כמה זמן? יש גלים. זהו, אין עוד גלים. כמה גלים, באמא שלי. אני עוד שני עוזב אותך דרקון. למרות שאתה לא גרוע. אתה סבבה, אחי. יאללה, בגד. הדברים האלו היו צריכים להיות ציק במיוחד, דרקון. במיוחד, באמת. דרקון צריך להיות ציק מטורף. במקורי מטורף. ומה אם הוא פילוג'י? לא חשבתם על זה, כמה זמן? אתם שואלים איך אני מחזיק שתי דמויות במכה? אחת או שלוש? זה אני אסביר לכם. פשוט אם אתם עושים נו כבר. מה? למה אתה רוצה להתחפש? לא יודע. אני יודע למה אני רוצה להתחפש. ליוטיובר. איזה מין תחפושת זה? תחפושת. מה? יש משהו אחר. חולצה. של זה. אין דגל. כן. מה זה עם דגל? מי מכיר אותו? מה? אני. וגם הצופים. חפש למשהו, לחשבון. חי בסטורי. כן. חברים, בואו נעבור. בואו נעבור למשחק הבא.
אנחנו הולכים לשחק בפיתה פלאפל. משחק מטורף. אני לא יכול לשחק לבד. לא, לבד. מה? למה? אני אינטרנט? התחלתי. אני לא מבינה מה נפת. אני לא הייתי צריך נפת. מאוד. יאללה. בוא נשחק בזה שנייה. בוא נשחק. W בצ'אט, ניקון בצ'אט. לא. אוקיי. 40 מאחורה. איך לא ראתה אותי? אחי, אני פגעתי בה. מה? וואי, אחי. מתה. לא. מה? מלא. מה? אוקיי. אבל הנה. אתם מאמינים שישדרגו את המשחק? מה זה? צחקנו. אוקיי. בוא נגיע. סגור. מה? אחרי
מה? איך? אהבתם את הגופה שלי? אחי. הוא בא לי מאחורה. כן, אנחנו במחצית בבלומפילד 0-0. אחי, אני מבולבל. ראיתי בן אדם מפה. אנחנו נראה אותי. בום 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 בום. איך נו רבי איך הוא פגע בי? נראה כאן 2 נקודות. אומייגאד, אחי. לא. לא להחזיק את הדרדר. ולכן אני חושב שבמחצית השנה אנחנו נקבל דרבי שונה. לא. כי אני מאמין שעכשיו נכנסים חדרי הלבשה, שני המועדים. עכשיו כל מאמן רוצה לנצח את המשחק. אז הוא צריך טיפ-טיפה יותר להמר ופחות להסתכל. חגיגת הגביע תמשיך עם משחק בין כפר סבא לכפר קאסם, ושימו לב, המלכה, ליגת האלופות, ריאל מדריד במונקו, גוטמן כבר משחק את הנעליים, ותחת כוח סטופ, בתחילת המפגשים המצוינים האלה, ליגת האלופות, חוזרת כבר בשלישי, 4 משחקים מטורפים ליגת האלופות לדעת הופה. בקיצור, אנחנו מצפים למחצית שנייה טובה יותר. יוני שכטר, אנחנו אליכם. נפגש כאן עם הסיכומים. מה? בום. לא. בום. מה? בום. איך זה? אותה. איך הרגה אותי? נגמר.
נגמר שמטתי. מה זה? מה? אוקיי. אוקיי. ביי. מת. ביי. ביי. הם לא קולטים. ביי. מה? פגע בי. בום. הרגנו את עצמנו באותו זמן. עכשיו דעתי. Boom. What the? Pee. Oh my god. apa ada אני עוד ירקות עוד תשלם את זה. איך הוא הרג אותי? איפה יש אנשים? מה? הוא צריך להרוג אתכם. לא במציאות. רגע אני במשחק. חושבת מרועיים. וואט? איך היא הרגה אותי ילדה? מת. מה? מת. ותנו ממך. ביי. אומייגאד, אחי, תיזהר לאן אתה הולך. מה? עוף מפה! מה? נו! תקשיח! אומייגאד!
גוד, הוא רוצה להרוג אותי. ידעת איזה בן אדם שהוא כבר גופה? אחי, וואי. מקום שלישי. לא, אני אעשה מהפך. טוב, לא עשיתי מהפך. מלאקים. נעבור למשחק הבא. תאכל כבר, אתה צריך ללכת לישון 10 בלילה. תאכל. זה רק אצלי כאלה. ונעשה הפסקה קטנה ואני אחזור לכם. וחזרתי לכם וגם אם לא יצאתי משחק לא משחק בו יפה אוקיי הם עברו למענים. אז אני מספר 4. Blah, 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 blah. Ladies and gentlemen, welcome aboard Flight 4474 to New York City. Please take your assigned seat and place smaller items completely underneath the seat in front of you and larger items in the overhead bins. If you need assistance, a flight attendant will be happy to help. Okay. שמענו אתכם. נספק. Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard. Sure. תודה. סליחה. סליחה. חגור. טסנו. יופי. אפשר למצוא. אוקיי. הבנתי לך.
יופי. בטרון שלך. אני יותר אוהב בנות. אני עובד עדיין. כאן? כאן? זה צורך, מה קורה עם זה? מסוים? אמרתי שמציב, זה כזה. מישהו צריך משהו, מישהו צריך משהו, Flight attendants, please be seated for takeoff. מה אתה עושה? תצא פה. זה לא מתאים של הסמסונג, בוא. כן? מתאים. This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. Flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight. לא שמתי הכל. לא שמתי. אז כן חברים, זה היה סרטון שלנו להיום. אני ומור נצפה בכם בסרטון הבא ועניין תשימו לב ויאללה ביי.